וואו, איזה מסירה של שירצקי. עלי מוסא, זה יכול להיות 2-0, וזה 2-0. שער מרהיב ביופיו של הניגרי. אז הפועל חיפה אולי משחקת יותר טוב, אבל מי שבדרך לניצחון היא הפועל קריית שמונה עם שער יוצא מגדר הרגיל. שי ברדה 2, חיים סילבס 0. עלי מוסא מקבל וצריך לשלוח את זה למרכז וצריך לעשות את זה מהר. עלי מוסא, כן, רגע, הנה הזדמנות לקריית שמונה, הזדמנות השלישי, קריית שמונה ועושה את המהפך. כדור, הנה ההזדמנות הזו של קריית שמונה לעשות כאן משהו עם מוסא עלי, מוסא עלי, אין שם אף אחד. שירצקי למוסא עלי, הופה, הנה מוסא עלי. פצ'קו יחד איתו בהתקפה הזו, פצ'קו מבקש כדור, מוסא עלי משתחרר, נותן טוב, שירצקי בועט. שופט הפריע לו בחוץ. בוא נראה, תראה. עלי מוסא מקבל את הכדור. יש לו מהירות לעלי מוסא, נופל ברחבה, ועומר פוקסמן מצביע לעבר הנקודה הלבנה. לדעתי יש פה יותר כדור, רגע בוא נראה. הוא הולך לכדור, יש פה כדור. זה קרן, יש פה כדור. אין פה פנדל בכלל, אני לא מבין על מה הוא שרק פנדל פה. יש פה כדור. פצ'קו. עכשיו הוא מצליח להגיע עם הפנים לשער. מוסא עלי ממתין בסבלנות ומקבל את הכדור הזה. והנה מוסא עלי יחפש את הקו, מוסא עלי מצליח להעביר כדור למרכז, שירצקי! 1-0 הפועל קריית שמונה! 57 דקות! בכדור הראשון שהולך אל המסגרת, אריאל שירצקי מבקיע את הגול הזה, החמישי שלו העונה, ובקריית שמונה עם 37 אוהדים שלה חוגגים כאן בצילה, אבל זה שער חשוב. אמרנו, משחק במחצית הראשונה לא של אף אחד מהשחקנים, אבל בעיקר גם של אריאל שירצקי. היה לא משחק טוב, אבל... איתי מרדכי עם הכדור הזה, נגיחה אחת של מוסא נינצ'יסקי, הוא עם הכפפות. מאגרף את הכדור. מצליחה להשיג את ניצחון הבכורה של העונה. גוגריסה. עלי מוסא. עוד נגיעה שמה של הפרואני, גורדן המרחיק.